חבלו לצאת ידי חובה, תאמרו אמן, ואחרי זה ישתוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו, על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני, מקדש את עמו ישראל, על ידי חופה וקידושין. אמא של הקלה, בזהירות על הסבלה. תודה רבה. כוס של ברכה רבותיי, סגולה לחתונה, מהדורה מוגבלת. איפה את הבת? שכחת להביא אותה? תראו איזה יופי, אומנות. דודו יקר, זה השאלה? יש לי פה? הבת הזאת, שקד, אתה קנית אותה? מכספך, לא אבא קנה לך. בוא דודו. הבת הזאת שווה פרוטה? לא הקלה, הבת. שווה פרוטה. נועה, את מוכנה להתקדש לו בטבת הזו? תאמר לי ולדודו, אתם עדיי. אתם עדיי. קח את הטבת, תושיטי את אצבע יד ימין, תאמר לה, ואחרי זה תשים לה את הטבת, בסדר? ואת מקודשת לי את הבת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מזל טוב, ובשמיים בהר יהודה, ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. יהיה לנו, ולכל ישראל, יהיה לנו, ולכל ישראל, דוד מלך ישראל, חי וקיים, דוד מלך ישראל, חי וקיים. ראוי לברך על הקלה, ברכת שהחיינו, אבל בברכה הזאת אתה תכוון לפתור גם כן את הטלית החדשה, חליפה גם חדשה, גם כן מביט בחליפה, גם כן תברך שהחיינו ותכוון לפתור את כל מה שחדש, וכמובן על הכל, את הקלה החדשה הבאה אל ביתך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו, וקיימנו, והגיענו לזמן הזה. אמן! בסימן טוב ובמזל טוב, שאת ברכה והצלחה,
בשישי בשבת, 13 יום לחודש ניסן, שנת 5781 לבריאת עולם, למניין שמונים פה, מושב מגשימים. ענן סעדי, אנחנו יודעים איך החתן שקד בן אריה הלוי למשפחת קפצן אמר לכלה נועה כרמלה בת אבנר לבית כרמי, הבה ללינתו כדת משה בישראל. אתה ביקשת שתהיה לך אישה כדת משה בישראל, ואתה מתחייב פה. ואנה, בממרא ובסייעתא בעזרת השם, אתה מתחייב באמונה לעבוד, לכבד, לזון, לפרנס, לכלכל, להסביר פנים, כמו כל שאר הגברים היהודים. וגם אתה מתחייב פה את הסכום של הכתובה הזאת, וגם עשית על זה קניין, ובעזרת השם יתברך, אני ודודו העדים חתמנו על זה, שאתה הבנת על מה אתה חותם, גם אתה חתמת פה למטה, ואתה יודע על מה חתמת? שרק סוטה ונתן לו יגרה, אתה חייב לחבר אותה, אתה צריך לבוא הביתה בחיוך, להיכנס בחיוך, לצאת בחיוך. בעזרת השם, בזכות זה הבית שלכם להתמלא אורה ושמחה. אמן. תמיד אמן. עד בלידיי. אמן. תחזיק את הכתובה ותאמר לה, הרי זו כתובתך. הרי זו כתובתך. כל הדברים הגשמיים שהתחייבת פה, זה הכל טוב ויפה. אבל צריך לדעת. אומרת הגמרא, ולבן שיניים מחלב. גדול המלבין שיניים לחברו יותר ממשקה וחלב. לפעמים, כשאדם גורם לאשתו לחייך, זה הדבר החשוב והטוב ביותר, זה מה שהיא רוצה. יותר מכל שאר הדברים הגשמיים שיכולים להיות בעולם. תמיד תחייכו אחד לשני, הסבירו פנים לאחד לשני, ובעזרת השם, הבית הזה מוסך ובורך בכל מכל כל. אמא, תשמעי את הכתובה, ויהי רצון שיעלה על זה הרבה הרבה אבק. אמן, אמן. שבע ברכות, אנחנו מכבדים, רבותיי.